שלום לכם, היום נדבר על השאלה מה השיגה ישראל בתקיפה האחרונה באיראן וכיצד יגיב משטר האייתולות על התקיפה הזאת. לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו להגיב בסיום הסרטון ולסמן לייק כדי שהאלגוריתם יסייע להפיץ את הסרטון הזה ברשת. וניגש לעצם העניין, איראן לא הופתעה בכלל מהתקיפה הישראלית בשטחה, היא ציפתה לכך. שר החוץ האיראני אבאס ערקג'י אף אמר אתמול כי ביום שישי האחרון איראן קיבלה איתותים, כנראה דרך גוף מתווך, כי התקיפה הישראלית התבצע בקרוב. התקיפה הישראלית באיראן הייתה חשובה מכיוון שהיא לא הייתה תקיפה שסוגרת מהלך, אלא תקיפה שפותחת מהלך חדש וארוך טווח עד להשגת היעד הישראלי של השמדת מתקני הגרעין של איראן, ואולי גם הפלת שלטון האייתולות. צריך להמתין ולראות. ישראל בחרה בקפדנות את המטרות האסטרטגיות באיראן, תוך הקפדה שלא לפגוע באזרחים. הפגיעות של חיל האוויר הישראלי במטרות היו מדויקות מאוד. בחלק מהמטרות שהותקפו, איראן עשתה שימוש בעבר, בזמן שהיא תקפה פעמיים את ישראל באמצעות טילים בליסטיים. המסר הישראלי לאיראן היה ברור, אל תתעסקו איתנו. ישראל נמנעה בהתקפה שלה באיראן מלפגוע בשלב הזה באתרי הגרעין ובמתקני תעשיית הנפט, אבל זה צעד זמני בלבד. בעצם מדובר בהיענות לבקשת הממשל האמריקני שלא רוצה הסלמה אזורית קשה לפני יום הבחירות בתחילת החודש הבא. איראן נכשלה בהגנה על שטחה מכיוון שלא הצליחה ליירט שום מטוס ישראלי, ההגנה האווירית שלה היא חלשה וגם חיל האוויר שלה. השאלה הנשאלת כעת היא מה תעשה איראן, האם היא תגיב צבאית על התקיפה הישראלית או שהיא תכיל את התקיפה הזאת ותעבור לסדר היום. הערכה במערכת הביטחון הישראלית היא כי איראן עסוקה עכשיו בבקרת הנזקים של התקיפה הישראלית באיראן ובהערכות מצב כיצד יש להגיב נגד ישראל, אבל הערכה בישראל היא כי המנהיג העליון עלי חמנאי החליט כבר על תקיפת ישראל פעם נוספת, הוא שומר על עמימות, איננו ממהר להודיע מפרשות על הכוונה של איראן, וכנראה שהוא שוב מנסה למרות את העצבים של העם בישראל כדי שיחכה ויתעצבן מתי תגיע התקיפה. נשיא איראן מסעוד פזשקיאן התייחס אתמול לתקיפה הישראלית ואמר, אנחנו נגיב בצורה המתאימה לתקיפה הישראלית נגד אדמותינו. לדבריו, הסכסוך עלול להתרחב אם ימשכו ההתקפות הישראליות. גורמים בכירים בישראל מביעים סיפוק גדול מתוצאות התקיפה הישראלית באיראן ודוחים על הסף את הביקורת כי תקיפת חיל האוויר הייתה דרדלה, כמו שאומרים, יש כאלה אומרים דרדלה משודרג. הערכה של גורמי הביטחון הבכירים בישראל היא כי ישראל מכינה בהדרגה את הקרקע לתקיפה עתידית של אתרי הגרעין באיראן אחרי הבחירות לנשיאות בארצות הברית. בינתיים היא פוגעת באופן משמעותי ביכולות של איראן להגן על שטחה מפני התקפה ישראלית. במערכת הביטחון מעריכים כי תקיפת חיל האוויר הישראלי באיראן השמידה את כל יכולות ההגנה האווירית האסטרטגית באיראן, כלומר את סוללות טילי הקרקע האוויר ארוכות הטווח. זה חשוב, כיוון שהמטוסים שלנו תוקפים מעשרות קילומטרים בטילים את המטרות באיראן. לאיראן יש שני דגמים של הסוללות האלה, דגם רוסי של מערכת מסוג S-300 ועוד דגם נוסף מתוצרת איראנית מקומית. כל הסוללות האלה של ההגנה האווירית הושמדו בתקיפת חיל האוויר הישראלי, וגם מקמי גילוי ארוכי טווח. איראן נותרה רק עם סוללות הגנה אווירית קצרות טווח. עיקר הפגיעה היה בסוללות ההגנה האווירית שפרוסות בעיר הבירת טהרן וגם במערב איראן. פירוש הדבר שטהרן חשופה לגמרי לתקיפה ישראלית של מטרות שלטוניות, כולל פגיעה באישים בכירים איראנים מהאוויר. לגבי מערב איראן, הרי שמדובר במרחב בשטח שממנו איראן שיגרה את הטילים הבליסטיים לעבר ישראל, ועכשיו איראן תתקשה להגן על השטח הזה מפני תקיפה ישראלית. בצהל מעריכים כי איראן איבדה את יכולות טילי הקרקע האסטרטגיים שלה לשנתיים הקרובות, מכיוון שרוסיה לא תוכל לספק לה מערכות S-300 או מערכות הגנה אווירית אחרות, בגלל שרוסיה עצמה זקוקה להן במלחמה שלה נגד אוקראינה. כמו כן, לאיראן יידרש זמן רב לייצר מערכות הגנה אווירית מתוצרת עצמית.
אז ככה הם בבעיה קשה בתחום ההגנה האווירית, אבל לאיראן יש על פי הערכות בין 2,000-3,000 טילים בליסטיים ארוכי טווח, הארסנל הזה לא נפגע בהתקפה של חיל האוויר הישראלי, הוא קיים והוא שמאיים על ישראל, האיראנים יצטרכו לנהל עכשיו כלכלת חימושים, אבל הם יוכלו באופן עקרוני לנהל מלחמת התשה ארוכה נגד ישראל באמצעות מאגר הטילים הזה, וזה דבר שישראל תצטרך לטפל בו. ישראל פגעה ביכולות הייצור של איראן, יכולות ייצור של טילים חדשים, והם לא יוכלו במשך תקופה ארוכה להגדיל את מאגר הטילים ארוכי טווח, זה שכבר קיים. כמו כן, ישראל לא פגעה במערך הכתב"מים האיראני, ויש לאיראנים כמה אלפי כתב"מים שגם באמצעותם הם יכולים לתקוף את ישראל, אבל זה מרחק טיסה של הרבה זמן, של כמה שעות מאיראן לישראל. על פי גורמים מדיניים, התקיפה הישראלית באיראן תואמה באופן מלא עם ארצות הברית, והבית הלבן היה מרוצה מהתיאום עם ישראל. הדבר הזה מבטיח את המשך הסיוע הצבאי האמריקני לישראל בתקיפה הצפויה הקרובה של איראן על ישראל, וגם לגבי ההמשך, ישראל נחושה לשלול מאיראן את יכולותיה לאיים על ישראל, במיוחד בכל מה שקשור לכוונתה להצטייד בנשק גרעיני. ההחלטה כבר נפלה בצמרת המדינית של ישראל בעניין הזה, עכשיו ישראל תתקדם לעבר השגת המטרה הזאת באופן מתוחכם והדרגתי. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות, תודה.